שלום, ברוכים הבאים לשיחה אישית בבית של יעל, שזה הבית שלי. היום אנחנו נארח את אילנית לבנון, המקסימה, שאנחנו מכירות הרבה זמן כבר, מעל ל3 שנים. דרך אגב, מה שאתם רואים, את המסגרת הצבעונית שמסתובבת סביבי, זו מערכת וובינרים למינוף וקידום העסקים, אבל אונליין, אבל אני כרגע לא פה בשביל לדבר על זה, אני פה בשביל לראיין את אילנית. שלום אילנית, מה שלומך? אני כל כך שלום. מתרגשת שאת פה, תודה וואי, רבה שהגעת. גם אני ממש מתרגשת, איזה כיף שאת מארחת אותי בבית של יעל, במסגרת תוכנית הראיונות שלך, אז המון תודה. ואת יודעת מה נזכרתי כשדיברת על המערכת, שבעצם לא בחרנו רקע למפגש שלנו, אז בואי נבחר איזשהו רקע, את בוחרת או אני? תבחרי את היום. יאללה, אז אתם הצופים בבית תוכלו לראות פתאום את הרקע משתנה, אני אבחר את הכחול, סבבה? סבבה, זורם לגמרי. מעולה. כן, אילנית לבנון, ברוכה הבאה אליי הביתה, ואני רוצה שתספרי לי, מי את? מה את, אילנית? וואו, אז קודם כל המון תודה שהזמנת אותי. מי אני? אז אני נולדתי בלוס אנג'לס, בגיל צעיר עליתי לארץ, אני אימא ל4, נשואה 30 פלוס שנה, ואני חיה היום בלוס אנג'לס כבר מעל 20 שנה, המון שנים. שנים רבות עזרתי לבעלי בעסק, וכשהבייבי שלי גדל, הגיע לגיל 8, החלטתי שאני רוצה לצאת לדרך עצמאית משלי, ניירת וניהול משרד זה לא הפורטה שלי, וחיפשתי משהו שימלא אותי יותר. הלכתי ללמוד, עשיתי רישיון של תכנון וייעוץ פיננסי, עם רישיון קליפורני, ואז הייתי צריכה לחפש לקוחות. כולם הכירו אותי בעיקר מתוך הפעילות החברתית שלי, הייתי גם חברה במפלגה שרצנו לקונגרס הציוני העולמי, אי שם לפני מספר שנים, על טיקט של אידיאליסטים כאלה של חינוך, העלאת קרנה של השפה העברית בארצות הברית בקהילות הישראליות, והצלחנו גם להכניס לשם נציגה, ואני מאוד גאה בזה. אבל בעסקי לא התפתחתי, כאילו לא יצרתי פה קשרים עסקיים, ואז אמרתי, אוקיי, צריך ללכת לנטוורקינג, נכון? אז הלכתי לנטוורקינג, לא מצאתי את המסגרות שאהבתי, ושהרגשתי שאני מתחברת אליהם, ואותי לימדו שאם אני לא מוצאת, אז כדאי שאני אמציא את זה, וככה ייסדתי את הפרלמנט הנשי עסקי ישראלי, אי שם כמה חודשים לפני הקורונה. נפגשנו פיזית בלוס אנג'לס, ואז עם הקורונה הצלחנו לעבור למרחב המקוון, וככה אנחנו בעצם ייסדתי את הקהילה האינטרנטית, שאני מאוד גאה בה, שעוזרת לנשים מכל העולם למנף את העסקים שלהם בדרך קצת שונה ממה שאני הכרתי במסגרות אחרות. בתוך כל הנטוורקינג הזה אני בעצם התוודעתי להרבה מאוד אנשים מאוד מעניינים שעשו דרך בתחומים שונים, וחברה יקרה הכירה לי, שלחה לי הודעה, יש כאן איזשהו פרויקט טכנולוגי, משהו אש, צרי איתי קשר בבוקר. והאמת אמרתי לעצמי, מה טכנולוגי, החברה שלי היא מידע על עצמה שהיא לא טכנולוגית, מה הקשר, מה לי ולטכנולוגיה, אני ממש לא טכנולוגית, אבל האמת היא שבדיוק הייתי בשלב של בניית הבלוג והאתר, וניסיתי לעשות את זה לבד, אנחנו מכירים וויקס, וורדפרס, ולקחתי קורסים באלמנטור, ושם הבנתי שוב שאני ממש לא טכנולוגית, וככל שלמדתי יותר, לא נעים להגיד, הרגשתי שאני שוקעת למצולות, ואמרתי, אוקיי, היא לא באה מרקע טכנולוגי, אבל בעלה באה מרקע של ניתוח מערכות מידע, אז איכשהו שמחתי עליהם, ואמרתי, טוב, נבוא לשמוע, ושמעתי פגישה בעברית, האמת לא הבנתי כל כך על מה הם מדברים, שמעתי עוד פגישה בעברית,
שוב לא הבנתי, אבל מה שכן שמעתי שם שהם אמרו שזה פרויקט בינלאומי. אמרתי בינלאומי, אוקיי, מעניין. נלך לבינלאומי, ושם נחשפתי באמת למנעד רחב מאוד של אנשים מדהימים, מכל מרחב העיסוקים, בין אם זה אנשים עם תארים במתמטיקה, או מתכנתים שהם מנהלי צוותים בחברות ענק, עשרות שנים, אנשים שהם באים מעולם הרפואה, שמלמדים רפואה, אנשי רוח, אנשי חינוך, אנשי עסקים מקורפרט אמריקה, שניהלו פרויקטים ענקיים, אנשי הייטק, אנשי תקשורת, באמת פגשתי שם מנעד רחב, שישבו שם ודיברו על משהו שאני הייתי צריכה לפענח. לא הבנתי איך יכול להיות שהם במשך שעות נפגשים, מדברים על משהו, מה שכן התחברתי לערכים שהם קידמו, של תיקון עולם, של שוויון הזדמנויות, של זכויות נשים. אמרתי, אם הם מדברים פה בערכים כאלה, צריך להיות פה משהו שמחבר את כל האנשים האלה, אני רוצה לשמוע עוד. הגעתי עוד לשמוע. את יודעת שזה פשוט נפל עליי בהזדמנות, בצומת דרכים, מתאימה לי בול. תמיד, סליחה שנייה, תמיד שאנחנו מחפשות איזשהו משהו ומשהו קורה, תמיד שאנחנו בצומת דרכים ופתאום אנחנו מרגישות איזשהו, בא לנו איזה משהו, זה לא סתם, כאילו חיפשת משהו ואז זה התלבש לך כאילו בדיוק מה שחיפשת. ממש, וכשהתחלתי להבין, אז גם דיברו הרבה בתיאוריה, לא היה, אגב, המערכת הזאת עם המסגרת הצבעונית ששתינו נפגשות בה, זה לא היה, זה בעצם רק ראינו, הבנו בתיאוריה שיש פה איזושהי מערכת שהולכת לשנות לנו את החיים, אבל ככל שלמדתי עוד, אז הבנתי שיש פה משהו שאני חייבת לשתף, והכי טבעי לי היה לשתף עם עוד בנות שנמצאות בפרלמנט, ולשמחתי הרבה היו שם עוד נשים שהאמינו בי, ופשוט נרשמו ובאו לשמוע, ואני באה מרקע של הדרכה ושל הוראה, הייתי בצבא מש"קית הוראה וקצינת הוראה, הייתי מנהלת בית ספר של נגדים, ובער בי הנושא הזה של להדריך. מה? אני אומרת ששומעים את זה. שומעים, תודה. רקע של הוראה והדרכה. אז בער בי, אמרתי, רגע, אז יש הדרכות מסודרות באנגלית, ואמרתי, אני רוצה להדריך בעברית כמו שאני מבינה את זה, מהמקום שאני מגיעה אליו לנשות עסקים. ופשוט יצאתי לדרך ממש לפני 3 שנים, והשאר היסטוריה, אני זוכרת את המחשבות האלה של, אוקיי, אני רוצה להדריך, לא יודעת אם מישהו יבוא להדרכות שלי, אני חושבת שיש לי איזשהו ערך לתת, יצרתי קשר עם כמה בנות, ואני חושבת שאת, דרך מישהי, דרך דקלה, ששלחה אותך אליי, אני חושבת, או משהו, ואז פשוט התחלנו איזושהי דרך. מה? היא הציעה לי את הפרויקט, ואז היא אמרה לי, תתחברי לאילנית, ואז היא תעזור לך. וככה נוצר הקשר בינינו. כן, האמת, באמת, כאילו, אני לא פה, אנחנו פה בבית שלך, ואני חייבת לומר, אני זוכרת את הטלפון הזה, אני זוכרת שממך שמעתי, שאת צמאה לדעת עוד, והמחשבה הזאת שעברה לי בראש, אמרתי, וואו, איזה כיף שחיברו אותי, לא יודעת, איזה קריאה משמיים, שזיווגו אותי עם מישהי כמוך, שצמאה לשמוע עוד ורוצה ללמוד, וזה דחף אותי ללמוד יותר, כי כמו שאת רצית ללמוד ולשמוע עוד, אמרתי, רגע, יש עוד הרבה אנשים שרוצים לדעת, אני חייבת ללמוד יותר כדי לדעת מה אני אומרת, לנסות להבין את זה, וכאמור אני לא טכנולוגית, ואיזה כיף שבעצם במאי לפני שנה, אז זה עוד לא שנה, שקיבלנו לראשונה את הפלטפורמה הזאת להשתמש בה, היום אני עושה הדרכות על המערכת הגדולה וגם על המערכת וובינרים הזו, אני גאה לומר שכבר ערכתי רק בגרסה החדשנית מספטמבר מעל 200 וובינרים,
ממאי האחרון אני כבר הפסקתי לספור, ואני רוצה להגיד לך שאני מאוד מאוד מתרגשת מלראות את ההתפתחות של פרויקט טכנולוגי שבמקום אחר לא הייתה לי אפשרות להיות חלק מזה. אז קודם כל אני חייבת רגע שנייה לעצור אותך אילנית, בגלל שקודם כל אני רוצה להגיד על אילנית, שבאמת היא עשתה לנו הדרכות למייסדים, כל שבוע, כמה פעמים בשבוע, היא לא גבתה כסף על זה, הכל מהזמן שלה, הכל באהבת חינם, רואים שאת באה מרקע של הוראה, נתת לנו מעצמך, אני אישית דיברתי איתך שעות על גבי שעות, בלי להתבלבל בכלל, הכל באהבת חינם, ואני חושבת שבזכותך אילנית, הרבה מהמייסדים הם באמת נשארו במיזם הזה, כי את עמוד התווך שלנו, ואני כל כך מודה לך על זה, ואני כל כך שמחה שאת פה. את מה זה מרגשת אותי? תודה. מגיע לך. האמת שאני, תראי, את יודעת, יש לך לב ענק, ואת יודעת מה הנתינה ואהבת חינם, מה אנחנו מקבלים בחזרה. למאזינים פה ששומעים מייסד וזה, ולא מבינים, בעצם מייסדים זה אנשים שנרשמו לפרויקט הזה, וואי, זה לא יאומן, עד סוף יוני 2022, זה כבר עוד מעט יהיה שנתיים, אז מי שנרשם לפרויקט הזה, או מי שמתעניין לגבי זה, יש עוד אפשרות, תיצרו קשר עם יעל, היא תיתן לכם עוד פרטים, אבל באמת ראינו את זה קורם עור וגידים, וזאת הייתה הזדמנות שלי ללמוד משהו, שבאמת בחלומות שלי לא יכולתי לדמיין. אני אנסה להוריד את זה אולי קצת לאדמה, לאנשים שמרגישים שאני מדברת קצת באוויר, הייתי במפגש... קצת קשה לאנשים להבין מה יש לנו פה, אז אולי תנסי באמת לפשט את זה קצת, להסביר במילים קצת פשוטות במה מדובר. בדיוק, אז יש הרבה רבדים לזה, אבל אני אנסה לפשט את זה קצת יותר, כי באמת במפגש נטוורקינג, שנפגשתי פיזית עם חברות ממש לפני שבוע, הם אמרו לה, אבל מה זה? אבל תסביר. אז קודם כל אני חייבת לומר, שלדבר על זה בתיאוריה, בטלפון, ממש זה בזבוז זמן לכולם. טוב מראה עיניים, ומשמע אוזניים משולב. זה דבר אחד. דבר שני, כל מי שיש לו עסק, ומחפש למנף את העסק שלו. אז או שהוא עושה מינוף לבד, או שהוא משלם לאנשי מקצוע, או שהוא עושה את שני הדברים, והוא מוצא את עצמו שוקע גם בזמן וגם בכסף, יש פה מערכת שתשווק על אוטומט את העסק שלו. יותר מזה, יש אנשי עסקים, או אולי כל אנשי עסקים בעצם, צריכים לחשב כמה עסק, כמה כסף הם צריכים להכניס, כדי לדעת כמה לחסות העלויות וכמה להרוויח, נכון? יש פה מודל חדש, שבעצם הם יכולים לעסוק במה שהם אוהבים, ולא צריכים להיות עסוקים בלחבר את הגרוש ללירה. אני אתן דוגמה, לדוגמה אם אני תרפיסטית, ויש לי קליניקה, ואני צריכה לחשב, או אני ספר, ואני צריכה לחשב כמה לקוחות אני צריכה כל יום, בעצם זה שאני משתמשת במערכת הזאת, וזה לא וובינרים, יגיעו אליי עכשיו אנשים ויגידו, רגע, אני ספר, אני לא עושה וובינרים, נכון, אבל אתה מפרסם אונליין, וכשאתה מפרסם אונליין עם כלים ושירותים דיגיטליים מהעולם הזה, בעצם הם יוצרים עבורך עוד ערוץ הכנסה נוסף. אז בן אדם שאוהב לספר, ואוהב לעשות צבע, ואוהב להוציא אישה עוד יותר יפה, או גבר עוד יותר מטופח מהסלון שלו, אבל הוא רוצה רק לעשות 3 כאלה ביום. אני אגלה לך בסוד, אני הייתי מספרת, כשהייתי בצבא, הייתי מגיעה לקיבוץ, אחר כך ומספרת מלא אנשים, אני יודעת מה זה לספר מלא אנשים ביום, וואלה, לא כיף, אבל אם אני רוצה לספר 3 או 4 אנשים ביום, ואחר כך רוצה לנוח, ויש עוד משהו שמייצר לי כסף, כי יש לי כבר רשת אנשי קשר, והוא ממנף בעצם את כל הנטוורקינג שלי, מבלי שאני אעשה נטוורקינג. אז אותו דבר לגבי תרפיסט, מטפל, קוסמטיקאית או פדיקוריסטית, או מורה, או מי שמדריך סדנאות, בן אדם שמדריך סדנאות או מרצה, הוא צריך בשביל שתהיה לו הכנסה, הוא צריך לתת X הרצאות,
או הוא צריך לעשות X סדנאות, אם אין סדנה הוא לא מכניס כסף. מעצם העובדה שהוא ממנף את העסק שלו, הוא רשם את עצמו בתוך המערכת הזאת ומשתמש בה, וכן, אני אגלה לכם סוד, יש פה עוד כלים ושירותים דיגיטליים, שאנחנו כרגע לא מדברים עליהם, אנחנו נמצאים פה רק במערכת וובינרים, הוא יוצר לעצמו עוד ערוצי הכנסה נוספים. תראי, אני השתמשתי במערכות וובינרים יותר פופולריות, שילמתי להם כל חודש, הם היום שווים עשרות מיליארדים, הם לא שלחו לי לא מכתב תודה, ובטח לא דיבידנדים מהרווחים שלהם. כאן יש מודל אחר, של מערכת שאני משתמשת בה, ומתגמלת אותי עבור השימוש, מתגמלת אותי עבור זה, שאני משתפת עוד אנשים שצריכים עוד ערוצי הכנסה נוספים, ושצריכים כלים שהם בחוד החנית הטכנולוגית, בחוד החזית הטכנולוגית, יותר נכון. יש אנשים שירשמו למערכת הזאת בכלל בלי קשר לתוספי הכנסה שזה מייצר, פשוט מעצם העובדה שלמערכת יש עוד פיצ'רים שהם ממנפים את העסקים, ואנחנו עושים הדרכות על איך לייצר וובינרים והרצאות ולייצר תוצאות מיידיות, ואני נהנית מכל רגע. עוד דבר אחד שאני רוצה להכניס לזה, אני אתן דוגמה נניח על המערכת הזאת, אז יש הרבה אנשים למשל שעושים לייבים, אז הם עושים לייב ברשת חברתית, הם עושים לייב אולי דרך ערוץ יוטיוב, בשביל להרוויח כסף ביוטיוב אתה צריך אלפי עוקבים וזה לוקח מלא זמן ואתה צריך חסויות. כאן באמצעות מערכת הוובינרים הזו אפשר לשדר ישירות אל ערוץ היוטיוב, ואתה לא צריך כל כך הרבה עוקבים בשביל להתחיל להרוויח כסף. וזה כסף שרק הולך ונבנה, ולהיות חלק מחברה שמתכתבת עם ערכים של עולם עסקי חדש, והזדמנויות חדשות, והזדמנות שווה ותיקון עולם, זה כיף. אני היום גאה לספר שמזמינים אותי לוובינרים במדינות כמו בנגלדש והודו, ועל הדרך אני עושה גם הסברה ישראלית, ולא רק אני, אנחנו קהילה של מאות אולי אלפי דוברי עברית בארץ ובעולם. בעולם יש, אני חושבת, מעל 3 מיליון שנרשמו במעל 200 מדינות, המערכת עובדת במעל 100 שפות, יש עוד המון מה לספר, ואני חושבת שבשביל אנשים אולי זה קצת overwhelming, זה קצת, כאילו יש פה המון תוכן, ואני לא הבנתי את זה, לא בפגישה הראשונה, לא בפגישה השנייה, וגם לא בשלישית, אז, אבל מי שמעניין אותו ורוצה לחסוך זמן וכסף, ומחפש עוד ערוצי הכנסה, ויותר מזה רוצה להיות חלק מקהילה שמתכתבת עם ערכים שהוא מזדהה איתם, לא של ניצול ומניפולציות ושל גנבת מידע, אלא ההפך, מקום ששומר עליך, שרוצה אותך, מסתכל עליך כאילו אתה היעלום שבכתר, ומתכתב עם ערכים יפים, אני מזמינה אותו לבוא לשמוע וצרו קשר עם יעל. וואו, אילנית, וואו, תקשיבי, כשאת מתחילה לדבר על המיזם הזה, את פשוט מתמלאת באנרגיות, את יכולה לדבר על זה שעות, אני גם יכולה לדבר על זה שעות, אני מאוד מתרגשת, אני שומעת את הטונציה בקול שלך, את ההתלהבות, את ההתרגשות, ומה שהמיזם הזה באמת הולך לעשות לנו. אני רוצה, עוד מעט נגמר לנו הזמן, אז אני רוצה לשאול אותך, אילנית היקרה, מה את מאחלת לעצמך ב-2024? וואו, את עושה לי צמרמורת. מי שמכיר אותי יודע שלמרות שאני חיה כל כך הרבה שנים בלוס אנג'לס, אני רוצה לחזור לגור בארץ, זה לא סוד. אז אני מאחלת לעצמי שב-2024 זה יקרה. הנה, שמתי את זה כאן, זה מוקלט. ותראי, המערכת הזאת היא יכולה לעזור לכל אחד, והחזון שלי זה, את יודעת, מהקהילה שלנו יש עוד מלא אנשים מקסימים,
ואני מאוד מאוד רוצה להתמקד בעזרה בעיקר לכולם, אבל בעיקר לאוכלוסיות מוחלשות. יש אוכלוסיות נניח של נשים מוכות שחוזרות לבעליהן בגלל חוסר ביטחון כלכלי, אנחנו יודעות כמה המערכת הזאת יכולה למנף אותם כלכלית, או אנשים שהם עם PTSD, עם הלם קרב, שלצערי הרב יש יותר מדי אנשים היום כאלה. למה? כי הם הרבה פעמים סובלים מתת תפקוד, ואני מכירה מקרים שבהם אנשים, זה מחלחל דרך אגב הנושא הזה של PTSD, אם אתה אב למשפחה, זה יכול לעבור בדרך זו או אחרת גם לילדים שלך, הטראומה, החוסר תפקוד הזה, הבת זוג סובלת מזה, וזה משפיע על ההכנסה. ואני כאימא ל4 ששניים מהם עלו לארץ והיו חיילים בודדים, אז זאת גם אוכלוסייה שמאוד קרובה לליבי שאני רוצה לעזור להם. העזרה היא באמת הדרכה על איך אנחנו יכולים להסתכל על עולם עסקי אחר, ולתת לעצמנו שקט נפשי, וליהנות מהחיים. יש סיבה שבאנו לכאן לעולם הזה, ובסוף אנחנו מאחלים תמיד למישהו שיהיה מאושר, נכון? אז האושר בעיניי מגיע מתוך המשמעות שאנחנו מוצאים בחיים, וככל שאנחנו נעזור ליותר אנשים, זה מה שאני רואה, ככל שאני עוזרת ליותר אנשים, אני מייצרת יותר משמעות בחיים שלי, ואני יותר מאושרת. אז אני רוצה לאחל לעצמי להיות הכי מאושרת בעולם, ולגעת בכמה שיותר אנשים, ולראות אותך כאן מראיינת אותי, זה ממש ממש מרגש. את עשית דרך מדהימה, אני גאה בך ברמות על, ממש, יעל. כל בזכותך, אילנית. לא. תאמיני לי, את מודל ההשראה שלי, את מודל ההשראה להמון אנשים. אני רוצה באמת להודות לך שהגעת לכאן, שפינית זמן בשבילי, תגיע לביתי, ולתת באמת הסבר למה שקורה פה, ושאנשים באמת יכירו אותך. תודה רבה אילנית לבנון, ואנחנו ניפגש בקרוב מאוד. תודה רבה לכל המאזינים והמאזינות, ומי שרוצה ליצור קשר עם אילנית לבנון, או איתי, אני שמה את הכישורים בגוף של הסרטון, ואנחנו נתראה בקרוב. להתראות לכולם. תודה רבה יעל, תודה, היה כיף.